אז מה היצר רוצה לעשות לנו? להוריד לנו את המורל מתורה, להוריד לך את המורל מלמצוות, להוריד לך את הכל, וממילא להפוך אותך לבכיין. כמו שדוברים ברחוב, בין אנשים נראים בלי תורה. כל הזמן בוכים, כל הזמן לא טוב להם, שרים שירי בכי, דיכאון ועצב, עד יחדוך הנשמה. עצובים, לא שמחים. אנשים לא שמחים, רבותיי, תראו ברחוב, אנשים לא שמחים. רבותיי, מי שצוחק זה לא שמח, אל תתבלבלו. יש אנשים שיכולים לצחוק. הוא צוחק, הוא לא שמח. אתם מסוכרים את הסיפור עם החפץ חיים עצמו שאנחנו מספרים עליו, זכותי הגן עלינו ועל כל ישראל, שהוא בעצמו הגיע אליו יום אחד יהודי אחד ואומר לו, רבא, הוא אומר שהוא מאוד עצוב, הוא לא יכול לסבול את העצב, הוא מרגיש שהוא נחנק, הוא יורד לדיוט הכי תחתונה, הרב תעזור לי. מה לו חפץ חיים תשמע, במקרה שלך אני מתיר לך. אמר לו, מה אתה מתיר לי? הוא אומר, היום בלילה מגיע לפה, שמעתי שיש איזה ליצן, הוא בא לפה הליצן והוא עושה הצגה, מצחיק את כולם, לך תשמע אותו, תהיה שמח. הוא עושה לך חפץ חיים ככה, אבל מה אתה בוכה? אמר לו, הרב, אני הליצן צריך להופיע היום בלילה. הוא שולח אותו לליצן, אני הליצן. הוא מצחיק את כולם, אבל הוא הכי עצוב. אנשים חושבים, הגשש העיוור, הגשש החיוור, הגשש... אתה חושב שהם שמחים? הוא מצחיק את האחרים, אבל הוא בעצמו עצוב. הוא בעצמו ריק וחסר. זה צריכים לדעת. היי רבותיי, להיות בשמחה זה אחד הדברים הכי גדולים בתורה. כי כשאדם עצוב הוא לא יכול לעשות כלום. אתם יודעים מה כותב הבן איש חי? הבן איש חי כותב שאסור להתפלל מתוך עצב. הוא אומר שמי שמתפלל מתוך עצב אין מגיע אליו אור השכינה. תפילה שלו לא שווה, חסר. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. תעבוד את הקדוש ברוך הוא, תדע לך, תבין את הזכות שאתה עוסק בה.